עמוד. עכשיו בוא נראה. אורילה, בוא נעשה פרסומת ללבן ולעניין של טרה. כן, מי רוצה לאכול? שלא תחשבו, אורי עושה את הקולות האלה בסוג, כל סוג של אוכל, אבל לצורך העניין זה פרסומת לאשל. וזה רק אשל, קוקו. סיים את זה. כן, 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 הנה. רואים את השיניים שלו? המתוקות? פעם באה שהוא פותח את זה קלוז-אפ על השיניים. איזה ילד מורעב יש כאן, ממש קמבודיה. טוב, נראה לי שהבינו את הרעיון. עכשיו אני אצלם אותו כל סוג אוכל, נשבעת לך, אני שולחת לו את זה לגר. כן, זהו?